הגמרא במסכת פסחים אני רוצה להתחיל ממנה. ולפתוח פה קצת, מה שנקרא, תהיה פה בסוף אמירה אחרת קצת ממה שאתם שומעים בדרך כלל במכינה, נראה לי. היא לא סותרת את מה שנאמר, אני חושב שהיא באה על גבי. היא קצת מעדנת את, מה שצריך להיאמר כל הזמן. זה, נראה לי שזה משהו שהוא משלים אחד את השני, ואני רוצה קצת... אספר לכם סיפור. לפני 12 שנה נראה לי, הוזמנתי למכינת עוצם שבעצמונה כדי להיות אורח שבת. נראה לי שזה גם היה בדרך לבדוק אם אני יכול כאילו להיות רם במכינה. לא הייתי. לא לכדו אותי ברשת. ואז ביקשו את נושאי השיחה, והשיעור הזה היה השיעור הגדול של ליל שבת, והרב רפי ביקש נושאים, אז אמרתי למזכירה, הגיע הזמן לשנאת ישראל. אז היה דממה בצד השני של הקו, והיא אומרת לי, אהבת ישראל? אמרתי לה, לא, שנאת ישראל. אז היא אמרה לי, טוב, אני אעביר. אחרי 20 דקות מתקשר אליי הרב רפי פרץ, אומר לי, מה קורה? אמרתי לו, מעולה, מה נשמע? אמר לי, מה הנושא של השיעור? אמרתי לו, הגיע הזמן לשנאת ישראל. אז אומר לי, מה אתה רוצה? אמרתי לו, זה מה שרוצה ללמד. אז הוא ביקש לדעת את הזה, הסברתי לו את הכיוון, אמר לי, בסדר. אני רוצה להגיד לכם שהכותרת הזאת הביאה את כל הרמים של המכינה לעונג שבת, לבדוק אותי בשבע עיניים. אז עכשיו אנחנו עושים שידור חוזר של השיעור הזה, שזה חלק מהמהלך של מה שאנחנו לומדים באיגרת הקנה, ונתחיל. אומרת הגמרא במסכת פסחים, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבן, מי שאינו כועס ומי שאינו משתכר, ומי שאינו מעמיד על מידותיו. הכוונה, הוא לא עומד על שלו, הוא לא עקשן, הוא לא... יש ביטוי כזה בחז"ל, המעביר על מידותיו. מעביר על מידותיו הכוונה, למרות שהמידה היא שפגעת בי וזה לא בסדר, אבל אני, מה שנקרא, מחליק אותה, אני זורם, אני מעביר על מידותיי. אז שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבן, מי שלא כועס, לא משתכר והוא לא קפדן. שלושה הקדוש ברוך הוא שונאן. מי שלושת האלה שהקדוש ברוך הוא שונא אותם? המדבר אחד בפה ואחד בלב, והיודע עדות בחברו ואינו מעיד לו, בסדר? לא מעיד לטובתו, והרואה דבר ערווה בחברו ומעיד בו יחידי. כלומר, אם אתה רואה אדם שעשה עבירה בענייני ערווה, אבל אתה העד היחיד, אין עוד עד איתך. כידוע שעל פי דין תורה, אתה לא יכול לחייב אותו. אתה לא יכול לחייב את הבן אדם שעשה את העבירה, לא יצא כלום ממה שאתה מעיד. אז אם אתה הולך לבית המשפט או למישהו ומעיד על זה לבד, אומר, תשמע, אני ראיתי בעיניים שלי, אז הקדוש ברוך הוא שונא אותך. יכולה תגיד למה, אני עד כשר, זה מה שראיתי, אני אומר אמת, נכון, אבל ההלכה היא שרק על פי שני עדים יקום דבר, ממילא אין שום משמעות חוץ מסיפור גנות של אדם במה שאתה אומר, זה לא משהו שיכול להיפסק להלכה, לכן זה לא טוב. אומרת הגמרא סיפור, כי הדטוביה חטא, היה מקרה שאדם בשם דטוביה עשה חטא, ואתה זיגוד, היה אדם שקראו לו זיגוד, והוא בא לחודי, ואסיד בי קמי דרב פאפה. הוא העיד נגד טוביה לפני רב פאפה, אומר רב פאפה, תשמע רב פאפה, תשאל מה היה, אני ראיתי את טוביה אתמול בלילה, טק, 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 טק. נגדי
לזיגוד פרב פאפה, הלקה את זיגוד, נתן לו, אמר שהוא חייב מלכות או חרב, לא משנה כרגע. אמר לו זיגוד לרב פאפה, טוביה חטא וזיגוד מינגד? הוא עשה חטא ואותי אתה מעניש? לי אתה נותן עונש? אני מה? אני דיברתי, סיפרתי מה שראיתי, אמרתי מה שהיה. אמר לו רב פאפה לזיגוד, אם כן, דכתיב שכתוב, לא יקום עד אחד באיש, תסתכלו בפנים, ואת לחודך אסהד דבר, אתה לבד עד תבוא, שם רע בעלמא כמפק דבר, הוצאת עליו שם רע. זה שום משמעות, עכשיו מה שעשית זה איסור הוצאת שם רע. אמר רבי שמואל בר אבי יצחק, אמר רב, מותר לסנותו. אדם שאתה ראית אותו חוטא, והוא עבר עבירה, שאתה לא יכול להעיד נגדו בבית משפט, מותר לך לסנותו, שנאמר, איך אני יודע שמותר לסנו? שנאמר, כי תראה חמור סונאך, רובץ תחת מסעו. רואים שעל פי דין תורה, יש אדם שמותר לסנו. איך מותר לסנו? הרי כתוב לא תסנה את אחיך בדבבך. ואיך מותר לסנו? איך התורה יכולה להגיד שמותר לסנו? הרי זה נגד הרב קוק. טוב. איך יכול להיות שמותר לסנו? בסדר? הרי אנחנו חייבים לאהוב את כל ישראל. אומרת הגמרא, כן. מדובר שמותר לסנו אדם שעושה חטאים. פשוט. אלא מה? אם היה לך שני עדים, היית יכול להעיד נגדו. גם ראה אתה לך לספר את זה בבית משפט. עכשיו, כשאתה אין לך שני עדים, תסנה אותו. אומר... או, יפה מאוד, יפה מאוד. שאלה הזאת תמיד מגיעה, טוב שהיא הגיעה. אומרת הגמרא, מה היא שונא? כשאתה אומר, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. על איזה שונא מדובר? אילי, אם השונא נוכרי, טוב, זה גוי, מותר לסנות. והתניא, שונא שאמרו, זה גמרא בבבא מציעא, השונא שאמרו בפסוק, זה שונא ישראל, כלומר, האיש השנוא הוא יהודי, ולא שונא נוכרי, אלא פשיטא, גם כאן מדובר שונא ישראל. לא שונא ישראל, לא הכוונה מישהו ששונא את ישראל, אלא השונא שהתירו לך לשנוא אותו, כי תראה חמור שונאך, זה בון שונא ישראל. והנה עכשיו מגיעה הגמרא לשאלה, ומשריה למיסני? מה, מותר לנו לשנוא אדם? והכתיב לא תשנא את אחיך בלבביך, אלא מתרץ את הגמרא. אז איך אני פותר שיש לי קושייה משני מקורות שווים? פסוק אחד אומר לא תשנא את אחיך בלבביך. פסוק אחד אומר כי תראה חמור שונאך, מה שהתורה מכירה מצב שאתה שונא יהודי, נכון? אלא, כשהגמרא אומרת אלא, תמיד חזרה מכל מה שאמרנו עד עכשיו, יש פה בעיה. אלא מדובר, מה אתה רוצה להגיד לי? דאיקא סעדי דאביד איסורא? מה שיש עדים שהבן אדם עשה איסור? כולי עלמא נמי מסנסני לי. אם יש עדים, כולם צריכים לשנוא אותו. זה לא רק אתה, זה לא חמור שונאך. שונאך זה לשון יחיד. אבל אם זה בן אדם שהוא עובר עבירות, כולם צריכים לשנוא אותו. זה לא שונאך הספציפי, זה לא רק אתה. אז איך נתרץ את לשון הפסוק, כי תראה חמור שונאך? אלא מי שונא? כולי אלמנה ממסנסתני לי. מי שנהי? אלא להם חייבים לומר שהמקרה שלנו, כי אי גבנה דחזיה באי ודבר ערבה רק הוא ראה. ואז רק לו מותר לסנוע, רק לו הוא יכול איזה, לתאב אותו. אומרת הגמרא, וזה נפסק לפי מה שאני רואה פה את הסימונים, תפתחו אחר כך במקור. רב נחמן בר יצחק אמר מצווה לסנותו. אתה רוצה לקיים מצווה? תסנע אותו. הוא חוטא, הוא עובר עבירות. מה זה? הפוך מכל מה שחינכו אותנו. טוב, אפשר לצנזר את הגמרא? אמר רב נחמן בר יצחק, אמר מצווה לסנותו שנאמר, יראת השם
שונאי רע. אמר רב אחא ברי דרבה לרב אשי, מהו למימרא ללרבי למיסני? האם אני יכול רק לומר לרב שלו שיתייחס אליו כמו שמתייחסים לחוטא? אמר לו, אי ידע דמאמן לרבי כבדרי. אם אתה יודע שאתה כשתספר את הסיפור, אתה נאמן לרב שלו כמו שני אנשים, לימלא, תאמר לו, כי יש בזה עניין חינוכי, ואי לא, לא לימלא. אז אני חוזר על הגמרא. באה הגמרא והתחילה מזה שבן אדם שאומר עדות ביחיד ומוציא שם רע, מביאה סיפור על זיגוד וטוביה, שרב פאפה אלקה את מי שהוציא שם רע, ואז אומרת הגמרא, אז מה מותר לבן אדם כזה שראה עבירה לבד? אומרת הגמרא, מותר לו לסנוע. אומרת הגמרא, איך אני יודע שמותר לסנוע? כי כתוב, כי תראה חמור שונאך. אומרת הגמרא, קשה, והרי כתוב, לא תשנא את אחיך בלבבך, אלא חייבים לתרץ שזה מדובר באדם שאתה ראית אותו חוטא. כי מי אם זה היה בן אדם ששני אנשים ראו אותו חוטא, שכולם ראו אותו חוטא, אז זה ברור, כולי אלמה יכולים לסנוע אותו. אמר רב נחמן בר יצחק, מצווה לסנוע אותו. דברים קשים. ברוך אתה, אדוני, ברגע מלך העולם שהכל נמנוע. חוטא ומזיד. חילוני. דתל"ש. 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 דתל"ש צריך לסנוע אותו. הגרועים מכולם. אני אגיד לך משהו חריף. אני בצבא צירפתי חילוניים למניין, לא צירפתי דתל"שים. לא שמחתי על הרב ציודן. הם מאוד קשה. יש הבדל בין יחס נפשי לבין ההלכה. מאוד קשה להסתמך על זה. אני לא אומר שאי אפשר. רבים מהפוסקים לא נקטו כך, לא נקטו כך. ואני רוצה להגיע לשלב לפניכם, בסדר? אומר התוספות, שראה בו דבר ערווה. ואם תאמר דבאלו מציאות, אמרינן, הרי אמרנו, אוהב לפרוק ושונא לטעון, מצווה בשונא כדי לקוף את יצרו. ואז תמה כפיית יצר שייך כיוון זה מצווה לסנותו. יש גמרא, גמרא דנה, כתוב ככה, שאם אתה רואה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחלתה תעזוב, תעזוב, תעזוב עמו, יש לך שתי מצבים. אפשרות אחת, שיש לך חבר שרוצה לטעון את הבהמה. ויש חמור, חבר אחד, אדם אחד שרוצה לפרוק את הבהמה. כידוע שצריך לפרוק את הבהמה, על הבהמה יש צער בעלי חיים, וצער בעלי חיים שמחלוקת בגמרא זה דאורייתא או דרבנן. ולכן במקום שיש צער בעלי חיים, אתה חייב לעשות את המצווה הזאת ראשונה. כלומר, יש לך שתי מצוות אחת ליד השנייה. כיוון שמצטרף לזה צער בעלי חיים, תלך למצווה שיש בה צער בעלי חיים, קודם תפרוק את החמור, ואז תעזור לשני להטעין את החמור. אומרת הגמרא, אבל מה קורה אם החבר שלך רוצה לפרוק חמור, והשונא שלך רוצה לטעון חמור? כלומר, היית אומר הפוך, אדרבה, מצוין. כיוון שהחבר שלי רוצה לפרוק חמור ויש גם צער בעלי חיים, אני אלך לחבר שלי, מעולה. אומרת הגמרא הפוך, כיוון שהשונא שלך רוצה לטעון את החמור, אתה צריך לכפות את היצר שלך ולא לשנוא אותו, כלומר לעשות פעולה הפוכה, וכאן גם להלכה, אתה צריך לטעון את החמור של השונא, ואז לפרוק את החמור של האוהב. עוד פעם, למרות שמצד ההגדרה ההלכתית יש קדימות לצער בעלי חיים, כדי לכפות את היצר. אז זה שואל תוספות, אני חוזר, ואם תאמר זה באלו מציאות אמרינן, אם יש לך אוהב לפרוק ושונא לטעון מצווה בשונא כדי לקוף את יצרו, והשת ועכשיו, תסתכלו בפנים, זה תוספות, לא תוכלו להבין אותו אם לא תסתכלו בפנים, והשת מה כפיית יצר שייך, כיוון זה מצווה לשנותו. אומר, אם אתה לא תכפה את היצר שלך, מה זה שייך לכפות את היצר? אם יש לי מצווה לשנוא אותו, אז זה יצר טוב לשנוא אותו.
אז למה אתה רוצה שאני אכפה את היצר, שואל התוספות? עוד פעם, יש לך כאילו עניין לכפות את היצר. למה יש לי עניין לכפות את היצר? הרי הפוך, אתה אמרת לי שיש לי מצווה לסנות את האדם הזה. אומר התוספות תירוץ, מעניין. ויש לומר, כיוון שהוא שונאו, גם חברו שונא אותו, דכתיב גם מים פנים לפנים, כן לב האדם לאדם, ודאי מתוך כך לידי שנאה גמורה, ושייך קביעת יצר. מחלק תוספות בין שתי סוגי שנאות. יש שנאה רמה א', יש שנאה גמורה. אם אתה תסביר לו שנאה, אז הוא יגיב לך שנאה. זה שנאה ושנאה ושנאה ושנאה. אל תעשה את זה, אל תגיע למצב של שנאה גמורה. כי גם מה שהתרתי לך לסנוע, לא התרתי לך לסנוע שנאה גמורה. ולכן, כדי שהמצב לא יידרדר, תכפה את יצריך, תעזור לשונא, ואנחנו נגיע לתוספות הזה בהמשך. בכל מקרה ראינו שתוספות מחלק פה בין שתי סוגי שנאות. ששנאה אחת היא נקרא לזה שנאה קלה. ושנאה שנייה היא שנאה כבדה, אבל מכלל הקושייה שמוקשת על כל מה שאנחנו לומדים דרך הרב קוק, זה לא יצאנו מכלל הקושייה, שהרי אנחנו אמונים על משנה של אהבת ישראל ואהבת ישראל, ולחלק בין הצד הפנימי הסגולי לבין הצד הבכירי המקולקל, ולהתמקד בצד החיובי הפנימי העמוק, שהוא זה ש... העיקרי והכללי בדור הזה, כמו שדיברנו בכל השיעורים האחרונים. אז איך אתה פה מביא לי גמרא, שנפסק דרך אגב להלכה, ואומר לי, תשמע, מצווה לשנוא יהודי. ואל תתבלבל, זה לא יהודי שיציק לך סתם, לקח לך את החנייה, זה ודאי שאסור לך לשנוא אותו. אתה צריך לעבוד על המידות. מדובר ביהודי, חוטא יהודי שעזב את חייו היהודיים. אתה צריך לשנוא אותו. נו, אז מה עם החילונים? אתה אומר לי, טוב, אז יש תינוקות שנשבו, שכוייך, תרצנו. תרצת. אבל באופן עקרוני, ההלכה מצווה אותך לשנוא אותם. עכשיו מגיע החלק המפתיע של השיעור. אומר הרב קוק בשמונה קבצים, תחזיקו טוב את הכיסאות. שנאת הרשעה, כשהיא עמוקה וגדולה, צריכה לבוא בתחילת בריאתה יחד עם שנאת הרשעים. לא חטאים ולא חוטאים, לא המעשים ולא האנשים, המעשים, האנשים, הכל ביחד לשנוא. ככה הרב קוק. לא עבדתי עליכם, זה פסקה ברב קוק, יכול לפתוח את הקבצים לראות אותה. זה לא החזון איש. על רשעים. מה זה רשעים? גויים! הבנתי. עד מתי תעבדו עלינו את המקראות? שתי אפשרויות יש פה. אפשרות אחת שזה מה שהתכוון הרב קוק. אפשרות שנייה שאתה כל כך לא יכול לקבל עמדה אחרת ממה שחונכת כל כך הרבה זמן שאתה לא יכול לעמוד מול הפסקה הזו. נראה לי שהאפשרות השנייה היא הנכונה. אני חוזר. שנאת הרשעה, שהיא עמוקה וגדולה, צריכה לבוא בתחילת בריאתה יחד עם שנאת הרשעים. רק אחר כך היא מתמתקת על ידי כוח הדעת ומתבררת. עד שהיא עומדת על ניקיונה האצילי, שאין כי אם שנאת הרשעה לבדה. והנושאים שלה, שהם הרשעים בעצמם, מתמלאים עליהם רחמים, ואיתם הוא חטאים ולא חוטאים. עכשיו תקשיב, עכשיו אתה מחזיק, עכשיו אנחנו מגיעים אליכם, בסדר? אל כולנו. אבל אם מתחילת בריאתה תבוא בצורתה האידיאלית, לכוון את מהותה רק על השנאה של הרשעה המופשטת, לעולם לא תצא אל הפועל בכוחה אפילו בתור שנאת הרשעה, כי חסרון השנאה אל הרשעים יטשטש את השנאה של הרשעה בעצמה, ואז כל אוצר הטוב מונח הוא בסכנה גדולה. וזה היה מקום המכשול של נפילים רבים שנפלו מפני שהשתמשו בתחילת הווייתה של שנאת הרשעה במידה האצילית. והיעדר שנאת הרשעים נתהפכה אחר כך לאהבתם.
ומתוך אהבת הרשעים נפלו הם עצמם באהבת הרשעה עצמה. על כן, מוכרחת היא המחשבה הראשונה להיות בתכונת מידת הדין. רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שאין העולם יכול לעמוד, שיתף איתה את מידת, ואחר כך מידת הרחמים באה ונתקת אותה בשיתופה. סיפור שסיפרתי לשביעיסטים שלי היום. הבן שלי כשהיה קטן, בגילכם, מאוד אהב לקרוא הכל. והיה לנו ספר בבית שהיה נקרא, יש אותו, אני מניח, בהרבה בתים 50 שנות, נכון? אתם מכירים כתבות עיתונות כאלה, זה, אתה לומד מזה היסטוריה מאוד יפה של מדינת ישראל. והוא קרא אותו פעם, פעמיים, שלוש, הבן שבע אני חושב. ואז הוא פעם בא לדבר איתי משהו בהקשר של בן גוריון. נראה לי אז היה בדיוק סביב שהכנתי את הסיור הזה. אז הוא אמר לי משהו עם בן גוריון, אמרתי לו, שם רשעים ירכב, רשע ישלם בגיהנום על כל מה שהוא עשה. אשתי מסתכלת עליי, כמעט מתעלפת שאני הורסת את החינוך של הילד. הבן שלי מסתכל עליי, אמר לי, אבא, למה? אמרתי לו, כי הוא גזז לתימנים את הפאות, העביר אותם על דתם, ולקח את כל יהדות מרוקו, והעביר אותם על דתם ביודעין, מתוך שחצנות ורצון לחשוב שהוא יעשה להם חינוך מחדש בקיבוצים. אמרתי את זה במילים שילד בן שבע מבין. אמר לי, טוב, מעכשיו בן גוריון הוא רשע. אשתי תופסת אותי בצד, אומרת, תגידי, מה אתה עושה? אמרתי לה, אני מכניס בלב הילד שלנו את שנאת הרשעים. אמרתי לי, ומה? אמרתי לה, בגיל 15 אני נלמד איתו אמונת איתנו. ובגיל 15 למדתי איתו אמונת איתנו. כל שבת, כל שבת. מכיתה ט' יש לנו חברותה. ואנחנו עוברים על סוגיות. ואחר כך, אתה מצייר את בן גוריון בצורה אחרת לגמרי. בן גוריון, אדם כללי, שליח אלוקים. פלא איך הוא שליח, אבל הוא השליח. לעמוד בצומת הזאת של הכרזת מדינת ישראל, לקבל כזאת זכות. הוא היה בריון, נכון. מה, אני הייתי במקום שלו, הייתי בתקופה. כנראה שאי אפשר היה להקים את מדינת ישראל אחרת. אותה גבורה שהיה לו בבית המשכיות בתל אביב, במוזיאון תל אביב, לעמוד אל מול כל העולם, ומול האמירות האמריקאים, שאם אנחנו נכריז מדינה, הם לא ייתנו לנו נשק. אותה גבורה להוביל את מדינה, את העם היהודי, ולהכריז את מדינת ישראל, היא אותה גבורה שהייתה לו לגזוז את הפאות של התימנים. ולנהוג פה באופן דמוקרטי, בצורה דיקטטורית, בהנהגת המדינה. אבל הוא היה אדם גדול בצד הכללי שבו. מה הרווחתי במעבר בין גיל 7 לגיל 15? גיל 7 נבנה עולם הרגש, עולם היחס. לא הייתי מדבר בשנאה כל היום, זה נקודה אחת. אתה צריך לבנות יחס אל העולם. העולם יש בו פנים וחוץ, קודש וחול. טומאה וטהרה. לאן אתה מכוון ילד? ילד הוא לא בן 19 במכינה, שיודע לעשות הבחנות רוחניות ולאחוז חבל משני קצותיו. ילד הוא ילד. יש לו עולם של טובים ורעים, שחור ולבן. תחליט את מי אתה צובע לו בלבן ואת מי בשחור. אם אתה רוצה שהוא יעריץ את רב אברום, את רב אליהו, את הרב עובדיה, את הרב אליושיב, את החזון איש, את המהר"ל, את הגר"א, את הבית יוסף, את רבינה, את רב אשי. אתה רוצה שהוא ילמד גמרא, שזה יהיה גיבורי הילדות שלו, זה יהיה עיקר העניין. תחליט מה אתה רוצה, תבנה את זה, תבנה את זה. תעשה בית סביב הדבר הזה, תעריץ את זה, תחיה את זה, תתלה תמונות, תהיה שייך, תהיה בעניינים. אם אתה רוצה שהבן שלך, בגיל 7, יעריץ את בן גוריון, סלש מנחם בגין, סלש שמעון פרס, שהם כולם אנשים טובים, תלמד אותו על זה. לא, לא, אי אפשר, כי יש מקום הערצה בנפש
לדבר אחד. אפשר אחר כך להכיל בדעת שני דברים, אבל אי אפשר להעריץ בנפש, כלומר, שהנפש תנטה לנקודת המרכז, כי העולם שלנו בנוי בזה שנקודות מרכז יש אחד. בתוך כל מעגל יש נקודת מרכז אחת, אין שתיים, יש אחת, ממנה יש קוטר, נכון? ויש פאי, משם אתה מודד. סליחה, אפשר שתיים? לא, למה? כי זה הטבע, זה המציאות, כמו שבמעגל זה ככה, גם בחיים זה ככה. אתה צריך להחליט מה אתה שם בנקודת המרכז. זה לא הולך, בטח לא אצל ילד קטן. אחר כך אדם מבוגר יכול להבין שנקודת המרכז היא יותר מורכבת, היא מכילה יותר. הקודש הוא לא צורר את החיים, אלא החיים בתוכו. הקודש הוא לא לעומת החול, הוא עם החול, בסדר? אבל אחר כך מה שעשיתי זה לקחתי את נקודת הקודש ומשתדלים, כמו בחיים שלנו, להרחיב אותה ולהרחיב אותה ולהרחיב אותה ולהרחיב אותה. אבל יש נקודת מרכז אחת בחיים, קוראים לה אמונה, קודש בריחו, נשמה, תורה, יראת שמיים, לא משנה איך צובב את זה. זה המרכז. ואם אתה משדר את זה, וזה גם המון פרטים לילד, אז כן, זה האח שווי. אני אומר לך, הבן שלי סיים הרבה מסכתות, כל שני הילדים, וכל סיום מסכת, הדפים, אני עושה מזה חגיגה בבית, הולכים לפיצות, עושים שווארמה, עושים זה. אתה יודע למה? כדי לעשות אח שווי, אח שווי. הבית הופך למסיבה, יש סיום מסכת, מה השאלה? חגיגות. אתה מכיר את אלה שלפני שיש 9 בערב מכבי? האבא קנה את הפיצוחים, ההוא הביא את הבירות, יושבים כל המשפחה, פותחים שולחן, כי יש אח שווי, מכבי משחקת. יש יחס, בונים נקודת מרכז. אני שואל אתכם, בכנות, זה הוריד לי את הסימון אח שלי הבכור. חזר מצומת גולני, גם כן הייתי גולנצ'יק, הבן שלו גמר טירונות, מסע כומתה. הוא אומר לי, אני מוצא את עצמי באותו בוקר, אשתי לילה שלם מתגנת שניצלים, אני קונה חומוס, צידניות, קרחונים, אני יום שלם אנחנו מתעסקים סביב זה, ואני משחרר את הילד הקטן שלי מהבית ספר, כי נוסעים למורדכי שגמר מסלול טירונות בגולני, והסבתא הגיעה מבני ברק, ואספנו אח אחר ממקום, וזה אופרה, לקחנו יום חופש מהעבודה. הילד סיים טירונות, נכון? ראוי. הוא אומר לי, ואז תוך כדי שאנחנו אוכלים שם את היום שהתכוננו אליו, אמרתי לעצמי, לפני שנה הבן שלך סיים, אותו ילד, מסכת בבא מציע בישיבת מצפה רמון. אתה יודע מה זה מסכת בבא מציע? 110 דפים. הוא אומר לי, איפה הייתי? איפה הייתי? הוא עשה שם איזה סיום, שלחתי לו 100 שקל, שיקנה לחבר'ה ופלים. אתה מבין מה זה חינוך? אתה מבין מה זה אח שווי? עכשיו אני שואל אותך, ילד בן 8 רואה את כל הבית בתררם סביב צומת גולני. אז מה הוא מבין? שמה חשוב בחיים? לסיים טירונות? ללכת 55 קילומטר. אבל כשילד גומר מסכת בבא מציע 110 דפים, עמל עליה שנה שלמה, יום אחרי יום, צהריים, סדר ערב, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, צרב פרוטה לפרוטה. קח 100 שקל, תקנה ופלים. הסיפור הזה נחרט לי לכל החיים. אמרתי, בונה, תודה רבה. תודה רבה. מה אתה מחנך את הילד? מה מעריצים בבית? לאן נושאים את העיניים? מה המרכז? מה המרכז? על מה מוסרים את הנפש? על מה הוא יודע שאבא ואמא יוצאים מהכלים? על מה אתה עושה תררם? זו שאלה מאוד גדולה. שאלה מאוד גדולה. היא מאוד קשורה למה שכתוב פה. קצת סטינו מהעניין, אבל זה קשור. שפה יש עוד נושא. אנחנו מכילה. אנחנו עברנו סירוס רוחני. פה עם יד על הלב, מישהו פה אכפת לו שיש יהודים שנוסעים בשבת? אכפת לו. הוא לא צועק, הוא לא מוחה,
הוא לא עושה חוק בכנסת לכפיית השבת. אכפת לך? אתה יודע מה זה סירוס רוחני? אנחנו חולי נפש. חולי נפש. הנפש שלנו חולה. עולם האמונות והדעות שלנו מקולקל מרוב תירוצים של תינוק שנשבו ואיתנו חוטאים ולא חטאים ולא מעשים ולא אבני אדם. אנחנו אלופי הארץ ופלפולים, הלוואי ככה היינו לומדים גמרא, היינו מגיעים לקצות ולנתימות ביחד עם הדקויות, הם שהם פלפולים. סרסו אותנו מעיקרה. פעם אחת, אז פעם אחת בכית על חילול שבת. פעם בחיים, על מראות לא צנועות. מה, אני שומע לפעמים חדשות, יש לי דמעות בעיניים. מדינת ישראל יצאה מדעתה. מה זה כל ההטרדות האלה? כל יום, כל יום, כל יום. מה זה? מישהו הדבר הזה מזעזע אותו? זה יהודי? על זה סבא שלי הלך לאושוויץ, תגיד לי. על זה? כדי שכל האלה ייראו פה כמו איזה סדום ועמורה? מה זה? אכפת לנו מזה בכלל? אנחנו בוכים על זה? אנחנו מתפללים על זה? מתפללים על זה, רק להתפלל. לא כפייה דתית, לא כלום, רק תתפלל על זה. ביום כיפור, פעם בשנה, בעיניים מורתחות מבכי, מלב צועק שאכפת לך מהקודש. כלום. שום דבר. אנחנו מסורסים. אנחנו עקורים מהדבר הזה בכלל. וכבר נמצאים מגיל 4 בעולם התירוצים. ואז צומחות אצלנו תפיסות. איש באמונתו יחיה. כולם לגיטימיים. כל אחד והבחירה שלו. בלה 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 בלה. מה זה? מה זה? זה דעות בתוך התורה? מה זה הדבר הזה? יכול להגיד, שמה, זה כואב לי, זה קשה לי, זה. אבל הכי נכון עכשיו זה לשתוק. אני רוצה להגיד לך משהו. אבא, שהבן שלו מוריד את הכיפה, הוא יודע את התירוצים של תינוק שנשבע. הוא יודע איתם וחטאים ולא חוטאים. הוא מכניס אותו הביתה. וכשהוא נכנס עם אשתו לחדר שינה, שאתם לא רואים, הוא נשבע לרסיסים. הילד שלו הלך לדרך לא טובה. זה לא טוב. נכון? כואב לו. מה? אבל לא המעשה, זה לא הבן אדם, זה המעשה. אז זה נכון בחשבון השכלי של איך בסוף להעניק את החיים. אבל איפה עולם הרגש שלנו? איפה התחושה? איפה הכעס? איפה הכאב? אז אני אגיד לך, שמי שצמח בהתחלה בשנאה, ואחר כך בכעס, היה בכאב, והמתיק את זה, תכף נראה את זה, בשכל שלו, הוא יתפלל על זה. הוא ידע שבעולם שכלי עמוק להפריד בין לבין לבין לבין. אבל זה יכאב לו. זה יכאב לו. איפה אנחנו? מה קרה לנו? מרוב תירוצים כבר אין לנו קושייה. אין לנו קושייה. זה הכל לגיטימי. הכל לגיטימי. אין קושייה בכלל. זה לא התחיל. זה לא מתחיל. נראה לי שזה קשור. עכשיו אני מכילה, רוצה לקרוא את הפסקה עוד פעם. לא כן, זה פסקה נוקבת. היא כל כך חשובה לנו, אני חוזר עליה פעם, חוזר. שנאת הרשעה, תדעו לכם, צריך לשנוא את הרשעה. את הרשעה. כן, אתם יודעים מה? אני לא יודע, השוויון נפש הזה. רצו להקים, מה המהפכה הצרפתית? חברה משוחררת, שתשחרר את האישה, תגדל את מעמדה, ויהיה עולם מתוקן, שהאדם מתוך עצמו מציב גבולות, הייתה תקופה רומנטית, וחשוב שפתרו את כל הבעיות. תגיד לי, בן אדם לא יכול היום ללכת למקום עבודה כמעט בלי שהוא יודע האם הוא מטריד, האם הוא לא מטריד, האם הוא עושה, האם הוא לא עושה.
אם לא דיברת איתה כי אתה מפחד שאתה לא יודע מה אתה אומר, אתה לא מנומס, אתה לא בן אדם, אתה לא מתייחס, איפה אתה חי? אם אמרת, מה אתה מטריד? מה זה? הרי רציתם לברוח מהחוקים המגבילים של התורה. בניתם חברת סדום ועמורה שהיא יותר מוגבלת מכל המוגבלות האפשרית. אי אפשר לחיות בה. הצדדים הכי טבעיים פה השתמשו לגמרי. ואתה לא יכול לדבר, כי אתה לא יודע אם תדבר, מה זה נקרא? יצאנו מדעתנו עכשיו, אני לא עכשיו אומר דתיים נגד חילונים. איני איני יורדה מים, מה זה הדבר הזה? איך אפשר לחיות ככה? איזה חברה אנחנו מקימים פה? מה זה כל יומיים פה מישהו עולה לכותרות על איזה זה? ראשי ממשלה, אנשי צבא, אנשי עסקים, אנשי בוהמה, מחנכים, מורים. מה זה הדבר הזה? מה, יצאנו מדעתנו? מישהו פה זה רותח אצלו. אחר כך תגיד תינוקות שנשבוע, ואתה לא מבין, המציאות מתפרקת. עכשיו צריך סבלנות, ונחת, ולנשום עמוק, ולחשוב מה צריך לעשות, איך לגדל אנשים וחיילים ואנשי רוח, ולהאמין במציאות ובאלוקיות שבה, והרבה סבלנות. אז שלושה משפטים קודם היו מידת הדין, ועכשיו אני מדבר במידת הרחמים. צריך לדעת לשלב את זה. אבל אוי ואבוי לה למידת הרחמים, אם היא תעקור לנו את הדין מהלב. אנחנו נצא אנשים חלשים, רפוסים, תרצנים, נמרחים, ולא יכולים להניע שום דבר במציאות. אני לא יודע להגדיר. לא יודע לגמרי. לא יודע. ברור שכל חטא. רשעה נראה לי זה רצון לכפירה ולעשות רע נגד ענייני יראת שמיים. לא כל דבר הוא רשעה. נכון, נכון, אני מסכים איתך. אבל אני חושב שהיכולת להגיע לחילונים התמימים ולומר את ההגדרות האלה בסוף, זה אחרי שאנחנו עוברים את התהליך הזה. בואו נתחיל אותו. לא, כי זה לא רשעה, זה כישלון. יש שיטה ויש פרט. טוב, כי אנשי העולם מורכב, אני חושב שטוב שהוא יקרא, וטוב שהוא יראה את ההיסטוריה של מדינת ישראל, כי יש הבדל בין האנשים, בין הפרסונות, לבין המדינה, וטוב לחבר אותו למדינה, אל הרעיון. שם דגל ביום העצמאות, עדיין, בכל החיים. לא, אז זה מורכב, נכון? זה מורכב. פוגש אנשים ברחוב, יש לו דודים, יש לו דודים שהם לא שומרי תורה ומצוות. בסדר? אנחנו חיים במציאות מורכבת, אני לא מתעלם ממנה. אני בונה עליה יחס. יחס מורכב. הוא לא יכול, לכן אני אומר לו שזה רשעים, ואחר כך אני ילדון איתו, לא, ילד לא יכול, ילד רואה. הוא מחכה להגדרה של אבא שלו מה היחס שלנו אל. והוא מקבל. ואז הוא הולך לדודים שלו, והוא חי מציאות מורכבת. לא, למה אני צריך, מה יש לי סוגיה איתם? לא, אני צריך לבנות את הילד שלי, אני לא צריך לבנות את הדודים שלי, את הדודים שלו. לא, לא, אני לא יודע בדיוק, אני בונה לו יחס, שזאת רשעה ואנחנו לא בעד הדבר הזה בבית. מה זה אומר בפועל? שהוא משחק איתם והכל בסדר. מה זה קשור? אני בונה את חומות המגננה. אני בונה את הערכים הפנימיים. עכשיו, זה לא סותר אצלו כנראה אצל ילד שהוא יכול לשחק, והיחס שלו הוא שהוא מוצא לעצמו את האיזונים. הוא מוצא לעצמו את האיזונים. זה כן שנאה. זאת השנאה שאני חושב שמדובר פה, תכף אנחנו נראה. נכון? הוא לא מבין עולם מורכב, הוא מבין שאבא שלו אמר שזאת ההתייחסות, ואבא שלו אמר גם שאפשר לשחק איתם מבחינתו, זה בסדר, אין לו קושיות, הוא ילד. אתה כבר שואל שאלות של מבוגר. הוא ילד, הוא תמים, הוא בלוע בהורים. הוא רק מחכה לראות מה היחס של הבית. וחוץ מזה, כל זמן שהבית משדר לו שזה בסדר, אז זה בסדר. הוא לא אוהב אותם, הוא משחק איתם, הוא נהנה, הם נהנים. לא, הוא לא יודע, הוא לא חושב את כל המושגים שלכם. הוא לא. נכון, הוא שחור ולבן. נראה שזה לא יצא ככה, אבל אני לא חושב. אני חושב שיש שאלת יחס. יכול להיות, אתה לא יודע בדיוק. אני לא נראה לי, לא נכון, כי אתה חושב שזה, אני לא חושב שזה ככה. אני חושב שהגדרה, טוב, אנחנו פה כבר לא יהיה לנו זמן להמשיך, אנחנו, זמננו קצר. הפסקה הזאת דורשת שיעור בפני עצמו. אבל הנקודה הזאת של לבנות יחס בלב, יחס רגשי לחטאים,
ולרשעים שם. יכול להיות שאני לא, כמו שאני אומר, אני לא בונה גם לכל אחד את אותו דבר. שמע, בן גוריון שהיה בעמדה פוליטית, עמדת השפעה, עמדת של חוטא ומחטיא, זה יחס אחד, לא כל אחד, אינה חינמי, אז גם אני בתור אבא לא בונה את אותו יחס אל כולם. אבל אני יודע שהדבר הזה שאני יכול לומר לו שיש אנשים שהם רשעים, והיחס אליהם הוא יחס קשה, הוא נטמע בנפש. יכול להיות שיש כאלה שאתה אומר, טוב, הם תינוקות שנשבו וכו', והיחס הוא לא אותו יחס. ואחר כך אתה גם תמתיק איתו את הרשעים, אתה לא תשאיר אותו על הדבר הזה. תגיד לו, תשמע חביבי, זה מורכב, זה פנים וחוץ, ואז תלמד איתו איגרת הקנה. אבל הרבה יותר טוב, אני חושב כך, לבוא אל איגרת הקנה, אחרי שהפשט שלנו הוא פשט של ריחוק מהמציאות הזאת, מאשר לבוא אל איגרת הקנה אחרי שהפשט שלנו הוא פשט של קירוב. בגלל שברגע שהפשט של החיים שלנו הוא צד של קירוב, יש לנו את כל העבודה, בעזרת השם, להתנתק ממה שרע. וזה מאוד לא פשוט. זה כבר מוטמע בנפש, זה כבר חלק מהאישיות, זה כבר העולם. וכשאתה מגיע אל איגרת הקנה ומברר את הצדדים השכליים, כמו שהרב פה כותב בפסקה הזאת, של איך אתה מתקרב אחרי הדבר הזה, זה כבר שלב שנבנה, ההתקרבות כבר מגיעה דרך השכל, ואז היא הרבה יותר מבוררת. היא לא כולה בתוך עולם הרגש והשייכות. נמשיך שבוע הבא.